שלום, אני אמנון ברוך, וזאתי עבודת החקר שלי, נושא תפקידו של העיתונאי במציאות טכנולוגית משתנה, ובעצם השאלה שאני מעלה זה האם כולנו יכולים להיות עיתונאים. אז בעצם, אם אנחנו בוחנים את השאלה אם כולנו צריכים להיות עיתונאים, אנחנו צריכים להבין מה בעצם זה צריך להיות עיתונאי. ואז בעצם כל העיתונאים מסכימים שבעצם תפקידו של העיתונאי זה להיות נציג הציבור, להביא להם את המידע, ובעצם להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה. אבל כדי להבין באמת על מה העבודה שלי מדברת, אנחנו רואים איך המהפכה הטכנולוגית השפיעה על התפקיד הזה. בשביל לדעת איך זה קרה ובשביל למצוא תשובות טיפה יותר מעמיקות, הלכתי וחיפשתי מאמרים באינטרנט, ולאחר מכן תקצרתי אותם ופירשתי אותם. אוקיי, אז בעצם אנחנו יכולים לראות שבעצם מצאתי פה בערך 10 מאמרים, עשיתי להם תקציר, פירשתי אותם, ולאחר מכן מצאתי איזושהי תשובה ראשונית שבעצם כל כותב וכל מאמר נותנים דעה טיפה שונה וטיפה אחרת, ובעצם קצת קשה לדעת מה התשובה האמיתית, אבל זה בעצם נחלק לשני דברים עיקריים. יש את אלה אשר דוגלים בשיטה של העיתונות המסורתית יותר, שאומרת שהטכנולוגיה והניו מדיה פוגעים באתיקה ובכללי המוסר ולא כל כך טובים וצריך למתן אותם או להחליף אותם, ויש את אלה שדווקא דוגלים בשיטה הטכנולוגית ואומרים שהיא הרבה יותר טובה, ובעצם החדשנות והמהירות שבה עושים טוב. עכשיו עברתי את השלב התיאורטי, עברתי אל השלב המחקרי בשביל למצוא תשובה מעמיקה יותר. עכשיו, השלב המחקרי בחרתי בשיטה של מחקר השוואתית, שבעצם לקחתי שני עיתונאים אשר עובדים ומתעסקים יותר עם הגישה המסורתית, ושני עיתונאים אשר עובדים ומתעסקים יותר עם הגישה הטכנולוגית והחדשנית. ובעצם רציתי לראות האם יש הבדל ושוני בין התשובות שהם נתנו לי. אז בעצם לא ראיתי הרבה הבדל ושוני, והיו הרבה תשובות שהם חשבו דומה, כמו בעצם תפקיד העיתונאי, אבל כן ראיתי כל מיני דברים שונים. לדוגמה, ששאלתי אותם מה דעתך על המהפכה הטכנולוגית, בעצם ראיתי שהעיתונאים אשר דוגלים בשיטה המסורתית הצביעו על יותר חסרונות במהפכה הטכנולוגית, וטענו שזה פוגע בתפקיד של העיתונאי ובעצם באיך שהוא מגיע לציבור ואיך שהוא עוזר להם, ואלה שדווקא עוסקים יותר בצד הזה, אז הם הבליטו יותר את היתרונות שלה, והם העידו בחסרונות שלה, לא שהם לא ציינו אותה, אבל הם נתנו יותר אור לדברים הטובים שבה. אז בעצם לאחר כל המידע שנתתי לכם ובמסקנות שהגעתי אליהם, אז אני יכול להגיד שכרגע אני באמת תומך של המהפכה הטכנולוגית ואני חושב שהיא עשתה טוב לעולם, וזה בעצם הדעה שלי לאחר כל העבודה הזאת. תודה רבה.